את העניין הזה. מאיפה בהגדרות אתה יודע להגיד שכאב הוא שכלי? הוא חוויה. הוא חוויה. מאוד פשוט, כי את מצליחה, כי את מצליחה לחוות אותו כשונה מעין כאב. הבנת? כשבן אדם אומר אני חווה כאב, הוא בעצם אומר אני חווה חוויה שהיא שונה מלא כואב. נכון. אז זה בגלל שיש לו שכל, אחרת איך אתה יודע שיש הבדל? אבל מה הכי טובה? שנייה. אם בתודעה שלך לא היית יכולה לחשוב על אין כאב, לא היה מפריע לך שיש כאב. אם החוויה היחידה שהיית מכירה זה כאב, אז לא היה מפריע לך שיש כאב. כן, למשמעות הכאב. כן, לזה אין הפרדה בשום דבר אחר. זאת אומרת, מה שהופך את זה לשכלי, זה המשמעות של... לא מה שהופך את זה לשכלי. אם את חווה משהו, ואת מסוגלת להבדיל שהוא שונה ממשהו אחר, אז את לא באחדות. בסדר, אבל אני מנסה להבין איך אתה מגיע להגדרה שהכל שכלי. כל מה שאתה יודע הוא שכלי. כי בלי שכל, תנסי רגע אחד בלי שכל לחשוב על משהו, את יכולה? לא. אז זה בדיוק הוכחה, שאם את חושבת, זה אומר שיש שכל. אז לפי מה שאתה אומר, כאב זה משהו שאני חושבת, אבל אני לא חושבת את הכאב, אני מתייחסת לכאב, כל... או לאין כאב. בלי שכל, את יכולה לחשוב על להתייחס לכאב, לחשוב על הכאב, לדעת, בלי שכל, את יכולה לדעת מה זה כאב? לא. אז אם את אומרת המילה כאב, אז את בשכל, לא אכפת לי מה את סוברי. זה פשוט, המערכת הצבים מחוברת למוח, והיא משדרת כל איבר... לא בדיוק, התודעה שלך מחוברת למה שעכשיו סיפרת. לא אכפת לנו. היום מבחינה במדע, במעבדות אפשר להוכיח את זה, שהכאב נחווה בשכל, לא בגוף. במעבדה את לא מוכיחה שום דבר, במעבדה מוכיחים שכשיש כאב יש משהו במוח, מעבר לזה לא מוכיחים שום דבר. במעבדה אפילו לא הוכיחו שיש לך תודעה, מבינה? בסדר, אבל אתה מבין מתוך ההוכחה הזאת, כי זה יכול שמשהו קורה במוח, אתה מבין שהחוויה... המדע מוכיחים דברים שסותרים, כל הזמן מוכיחים דברים שסותרים. לא משנה, קודם כל, סתם בדיוק, במקום להגיד המדע מוכיח, תגידי המדע מראה. הוא לא מוכיח, מוכיח זה מוחלט, לא מוחלט, הוא מראה ש... מראה כיוון, אוקיי. התכוונתי לכיוון. המדע מבוסס אקסיומות, זה האמונות שלו, מה זה... טוב, את הנושא הזה, מה? שאלה, קיבלת תשובה. רגע, כי את קיבלת תשובה. כן. מה התשובה שקיבלת? מה הבנת? הבנתי שכל עוד האמונה זה לא משהו שאני משליחה אותו לגבי החיים שלי, לגבי תפיסת החוויה שלי. לגבי הטוב והרע שלך. לגבי הטוב והרע שלי זה בסדר. למה לא, כאילו, נכון? אוקיי. אפילו וטוב שכך, כי אם לא, לא תוכלי לתפקד בעולם. נכון? אז בעצם כל מה ש... רק שזה נוגע בעצם אליי ולתפיסה שלי. בדברים שחשובים לך. כן. במה שחשוב לך, בשביל מה באתי לעולם, בשביל מה אני חיה, למה העולם קיים, יש אלוהים, אין אלוהים, בדברים אין אל תאמין, בדברים אל תבדקי עד הסוף. כן. ומה עוד הסברנו? שמה זה נקרא עד הסוף? מה, את הבנת? אפשר לבדוק משהו עד הסוף בשכל? בשכל הוא מוגבל בעצמו. בשכל אי אפשר, למה בשכל אי אפשר? כי כל מה שתבין בשכל תמיד יכול להיות לא הפוך. כי יכול להיות שהשכל לא צודק. גם אם אין לו הפוך מהשכל, אבל אולי השכל עצמו לא צודק. ולכן, אם אתה לא מאמין בשום דבר, אז אתה לא מאמין גם בשכל של עצמך, אז אתה לא... אז אתה, מה זה נקרא לא להאמין? פירושו, אל תקבל את החוויה. אל תקבל את החוויה. אתה מאמין שזה ככה וזה ככה. אל תקבל את החוויה הזאת. אולי לא. אולי ההפך הוא נכון. ואז זה מוביל אותך שאתה מצליח להתחבר למשהו נוסף, לכלום. אבל אני לא הבנתי פה משהו, ששאלת את תהליך הבדיקה. והתהליך בדיקה הזה, כדי לצאת מכל מוגדר, הוא גם עשה בשכל, כלומר אני חושב אותו. מה השאלה שלך? האם באמת אני לא משתמש בשכל? כל מה שאת עושה, אני משתמש בשכל. כל מה שאת עושה עד שלא השתחררת מהשכל, את בשכל. אוקיי, עכשיו אני רוצה... השאלה בשכל, איזה כיוון? תהליך של חשיבה עד לפתירת כל ההגדרות אצלי. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. לצאת, נגיד שיש בניין. את רוצה לצאת מהבניין. עד שאת לא יצאת מהבניין, את עדיין בבניין. אבל את יכולה בתוך הבניין לצעוד למקום מסוים שהוציא אותך מהבניין. את מסכימה איתי? כן. יפה. זאת אומרת, את יכולה בשכל עצמו לעשות תהליך שהוציא אותך ממנו. את עדיין בבניין. אבל את עושה תהליך שאת עושה מהבניין.
הבנו את הנושא? אני לא הבנתי את העניין של רבי נחמן אמר של להיות מחוץ לשכל באמצעות השכל, כאילו, איך אפשר? מאוד פשוט, יש בניין, את נמצאת בקומה כלשהי. בסדר? עכשיו את רוצה לצאת ממנו, מה את עושה? את נעה בתוך הבניין, לכיוון היציאה, נכון? אבל יש יציאה מהשכל, איך יוצאים ממנו? על ידי שימוש בו, יש איזה נוסחה מסוימת, משהו מסוים, שאם את תהליך מסוים מחשבתי, שאם אתה מפעיל אותו, אתה יוצא מהשכל. אבל אתה עדיין בשכל, אתה עדיין... נכון, נכון, אבל אתה מתקרב, תקשיבי, נגיד שפה זה השכל, פה זה שכל, פה זה אין שכל, בסדר? ואת נמצאת פה. עכשיו את רוצה לצאת מפה לשם. אתה מתחילה לצעות בתוך השכל, עד שאת מגיעה לגבול, ואז את קופצת לצד השני. או שהצד השני שואב אותך לתוכו, נגיד. לדוגמה, כי אם את קופצת אליו, אז את עדיין בשכל. אתה רוצה להגיד, אם תעמדי פה, אז זה ישאוב אותך, בסדר? הכוונה היא שבשכל עצמו, אם אתה הולך תהליך של מי אמר שזה ככה, אולי ההפך נכון, למה זה ככה, השאלות האלה מובילות, מובילות את השכל על השורש שלו, ואז שם אתה כבר קרוב לאין שכל, אז אתה כאילו כבר עובר לשם. אבל כל פעם שמשהו מציק לך, אם תשאל מספיק פעמים למה, אתה תעבור לאין שכל. ואז אתה תהיה מאושר או משוגע? קודם כל, מה זה קשור? קודם כל, מה זה נקרא משוגע? מה זה נקרא מאושר? אתה לא תהיה לא מאושר ולא משוגע. אתה לא תדע שאתה מאושר ואתה לא תדע שאתה משוגע. אבל תסתכלו, עכשיו, ככל שאתה מתרגל את זה יותר, ככה זה קורה אצלך יותר מהר. נגיד, אם אתה עובד בבניין של 40 קומות, ועושים לך עכשיו תרגולות לפינוי מהיר מהבניין, ככל שאתה מתרגל את זה יותר פעמים, אז רק בזמן אמת, הזמן מתקצר. אותו דבר לגבי השכל והאין שכל. אתה בחווה של נפרדות, אם פתאום משהו מציק לך, אתה רוצה לברוח. אבל אם אתה לא מכיר את הבניין, אין לך את התוכנית של הבניין. זאת אומרת, איפה עכשיו איך אני אצא מהבניין, איך בנו אותו, אני לא רואה את הדלת, הכל סגור, אין אפשרות לברוח מפה. אבל אם אתה מכיר את התוכנית של הבניין, זה מה שאנחנו עושים פה. אני מסבירים לך את המבנה של השכל, איך הוא בנוי, מה יש לפניו, מה יש את זה. אם אתה מכיר את המבנה של הבניין, ואתה גם עושה תרגולות לצאת מהבניין בזמן אמת, או לפני שיש לך את השריפה, אז אחר כך שיש לך איזה בעיה, אז אתה יכול בצ'יק צ'ק לצאת החוצה. שאלה. עכשיו אתם תהיה. זה הבנו? וגם איזה? עוד שאלה, תדבר. היה לפרט בין האחדות, בין חוות האחדות, לבין חוות האחדות. אוקיי. בתפיסה של חוות האחדות אין הבדל ביניהם, אני עדיין לא מבין למה צריך לעשות מעבר בין האינסך. כי אין הבדל בין האינסך לאינסך. בתפיסה של חוות האחדות אנחנו לא מנהלים עכשיו שיחה. אבל אתה... ואם אתה רוצה, אז אנחנו כן מנהלים, וגם מה שאמרתי קודם זה טוב. למה?